כשזה קורה, סימן שצריך הידוק, כי העץ רך והשיניים של העוקץ המניע קצת חורטות בתוכו. צריך עוד לחיצה קטנה, אבל לא בכוח רב מדי כמובן. העובדה שזה מסתובב ישר כל כך נובעת מהרעיון שאת יכולה לראות את המרכז, את רואה פה מרכז כזה, זה בעצם קו הכוח שדרכו הקבריול עובר. נכון, זה אומר שבעצם הרגל נמצאת ראשה מעל תחתיתה בדיוק במרכז. זה, איך הוא אומר את זה, נייל? קבריול לג is the mastering of illusion.